תודה רבה. איזה זכות. תודה. אז אנחנו נפגשים לנו ככה במוצאי שבת, בכיף שלנו. מה? על מי? כן, הוא מוקלט. איזה צדיקה. לא, האמת שהוא מקליט גם כשהוא... זה גיבוי, בעצם. שזה גם חשוב. ותודה רבה. באמת שכחתי מזה לגמרי. בהשפעת היין של ההבדלה. אז אנחנו נפגשים ככה במוצאי שבת, שבוע ויומיים לפני ראש השנה. לפני התחלת שנה חדשה. ובראש השנה זה זמן שאנחנו מתכוננים אליו בעצם כל המהלך הזה הוא מקשה אחת של חודש אלול, של ראש השנה, של יום הכיפורים, שהיא למעשה מכינה אותי, למעשה כל השנה יש לי הערות, הערות שהן אין ראש השנה. חז"ל אפילו אומרים שכל יום יש הערה שהיא מעין ראש השנה. ואם בן אדם מחובר על עצמו, אז כנראה שגם כל שעה יש לו הערה שהיא מעין ראש השנה. פלא גדול. ככה יש שאלה מתי דנים את האדם. בריאות, יש דעה שאומרת שפעם בשנה, בראש השנה. יש דעה שאומרת שכל יום. ויש דעה שאומרת שכל שעה. וכנראה שזה תלוי במצב ההכרה. שבן אדם מונח שיכול לשנות את את המציאות שלו, נפתחים לו יותר ויותר פתחים לפי כמות ההכרה והתודעה שיש לי. בעצם הזמן הזה של תחילת שנה, לפי הזמן ש לפי ראש השנה, בזמן שמשהו נפתח, אנחנו מרגישים את זה, קשה לנו לדעת אם משהו נפתח בגלל שזה חברתית נפתח, בגלל שהולכים לבתי כנסת כל מיני אנשים חרוצים, ואנחנו יודעים על זה שהם הולכים מוקדם לבית כנסת. אני אומר כל מיני אנשים חרוצים כי אני יודע שהם באמת עושים את זה. ויכול להיות שהנשמה מרגישה משהו שהוא באמת איזו הזדמנות חדשה שמשהו נפתח. רציתי לגעת הערב ככה בהזדמנות הזאת, בספר שלי שנפתח, פלא גדול. כתוב שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. מי שאומר את זה זה רבי קרוס פדאי, שאני פשוט ממש אוהב את השם הזה. כנראה אם זה לא יעשה בעיות חברתיות, אז הייתי קורא לאחד מהילדים שלי קרוס פדאי, אבל... אבל רבי קרוס פדאי אומר בשם רבי יוחנן, ששלושה ספרים נפתחים בראש השנה, ובכלל הגישה שלי לראש השנה, הגישה שלנו הרבה פעמים, היא קצת מפילה את הלב לקראת הימים האלה. וזה משהו בפני עצמו שחשוב לי לגעת בו. שלושה ספרים נפתחים, ספר אחד של צדיקים גמורים, ספר שני של רשעים גמורים, וספר שלישי של בינוניים. פלא גדול. יש בזה סוד גדול, גם הרשעים וגם הצדיקים גמורים. כן, צדיקים גמורים, רשעים גמורים, זה נורא מעייף. ובינוניים. והאמת שלכל אחד מאיתנו יש איזה ספר שהולך איתו במהלך השנה, והוא נפתח כל פעם שיש עת רצון, הוא נפתח כי יש איזה מין התעוררות של הספר הזה, לראות אולי משהו הולך להשתנות בעלילה, אולי יש איזה משהו מעניין. אה
הספרים האלה קשורים בעצם לגורל שהולך להיות קורה איתנו. זה באמת מאמר מאוד מאוד סתום, שעסקו בו הרבה הרבה מפרשים לפרש מה זה אומר צדיקים גמורים, מה זה אומר רשעים גמורים, ומה זה אומר בינוניים, ומה זה הספרים האלה שנפתחים. אני רציתי לגעת בזה לפי ענייננו, בעצם לבקש, הבקשה העמוקה שלנו, שהספר שלנו יהיה יותר ויותר פתוח לקראת שנה חדשה, לקראת שנה שהיא בעצם מאפשרת שניכתב לחיים טובים, שזו בקשה גדולה שלנו. בעצם הבקשה להיכתב לחיים טובים היא בקשה פסיבית. אני רוצה שיכתבו עליי דברים טובים בספר. אבל בעצם זו בקשה שהיא מאוד מאוד אקטיבית, כי אני יכול לכתוב על עצמי, אני יכול לראות איך אני קורא את הספר שכתוב עליי. מובא ששלושת הספרים האלה נמצאים בכל אחד ואחת מאיתנו. פלא גדול. גם של הצדיקים הגמורים, גם של הרשעים הגמורים, וגם של הבינוניים. פלא גדול. ואם בעצם האמונה שלי בראש השנה ובימים נוראים היא אמונה שלפעמים היא זקוקה לקבל איזה ריפוי מסוים, איזושהי נקודה מסוימת של אמון בבורא, שאני בעצם מאמין שזה לא אני נגד אלוהים בסיפור הזה, אלא הקדוש ברוך הוא ואני ביחד מנסים לראות איך השנה הזאת הולכת להיות שנה יותר טובה מהשנה הקודמת. אנחנו בעצם רוצים לכתוב את הספר הזה ביחד. ממש ככה. זו בקשה מאוד מאוד עמוקה שאני רוצה להיות שותף בכתיבה של הספר שלי. זו בקשה מאוד מאוד לגיטימית, ואני חושב שהקדוש ברוך הוא מאוד ישמח בזה שאנחנו נהיה שותפים לכתיבה שלנו. זה מאוד מאוד תלוי איך אנחנו קוראים את הספר של החיים שלנו. פלא גדול. פלא גדול. יש שלושה מקומות בתוך האישיות שלנו, שלושה חלקים שאני פוגש במהלך השנה. חלק אחד הוא נקרא חלק של צדיקים, שזה חלק שהוא מצדיק את הקיום שלו. לכן הוא נקרא צדיק, מלשון זה שהקיום שלו, אני מבין שהוא חלק בלתי נפרד מהחיים שלי. והחלק הזה בעצם, שחלקים שאני מבין שהם בלתי נפרדים מהחיים שלי, זה נקרא צדיקים גמורים. צדיקים שהם מספיק בשלים כדי שאני אוכל לעמוד מאחוריהם. אני מבין שזה חלק בלתי נפרד מהאישיות שלי. זה חלק חי. ולכן החלק הזה, כשאני מבין שהוא חלק בלתי נפרד מהאישיות שלי, אז הוא נכתב בספר החיים. הוא חלק של הצדיקים. ויש חלק אחר שהוא חלק שנקרא חלק של רשעים. גם זה חלק שצריך להיות גמור. חלק שהוא חלק של רשעים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה. מה הכוונה? פירוש, חלק שאני מבין שהוא כבר לא עושה לי טוב, ואני באמת מבין שהוא כבר לא עושה לי טוב, הוא לא הולך להיות חלק מהחיים שלי. זהו, הוא הולך להיגמר. החלקים בחיים שלי שרע לי איתם, והם עדיין בחיים שלי. החלקים בחיים שלי שרע לי איתם, והם עדיין בחיים שלי, זה חלקים שהם רשעים לא גמורים. זאת אומרת, אני עוד לא מספיק בשל עם זה שזה רע לי. אני לא לגמרי סגור עם זה. אני מקטר על זה, אני מתעצבן על זה, אבל זה עדיין לא רשע גמור. כן, פלא גדול. אני עשיתי את המבחן הזה עם כמה קרובי משפחה נפלאים שאני מאוד מאוד אוהב, שהם תמיד כל שנה אני יוצא לשמוע אותם מדברים בגנות בתי הספר, ואומרים בית ספר כל מיני דברים על בתי ספר, נגיד כמו, כל מיני משפטים כמו למשל בית ספר זה טוב עד שלומדים לקרוא, כל השאר זה בזבוז זמן, או בית ספר זה בייביסיטר נוח לאנשים, כל מיני משפטים כאלה. הבנתי מהדיבור שלהם שהם נגד המערכות האלה, ואמרתי להם, אתם יודעים מה, הקשבתי לכם, והוצאתי את כל הילדים שלי מבית ספר. הסתכלתי וראיתי את הבעלה,
כי מבחינתם זה בעצם היה משהו שהוא לא רשע גמור. זאת אומרת, זה לא באמת עושה לי מספיק רע כדי שזה לא יהיה בחיים שלי. זה עושה לי איזה מין קווץ' כזה שאני אוכל לקטר עליו. כן. הם נורא נבנו שאני לקחתי את זה צד אחד קדימה, ועוד אמרתי לי שזה בזכות זה שהם עודדו אותי לדבר הזה. בעצם הכוח שלי להבין איזה דברים אני לא רוצה אותם בחיים שלי, ולהבין שדבר שהוא רשע גמור, הוא מבחינתי מת. זהו, אני יכול להיפרד ממנו. דבר שהוא לא רשע גמור, אני לא יכול להיפרד ממנו, וזה גם מלמד אותי בעצם מה הגישה שלי לגבי הרבה דברים מהחיים שלי. האם אני בכלל מסכים להיפרד מהם? זאת אומרת, יש הרבה דברים, הרבה תכונות, הרבה כאבים, הרבה מקומות בנפש שהם קשים לי, אבל יש לי עדיין משהו מאוד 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 רציני להרוויח מהם. הדבר הזה הוא בדרך כלל דבר שהוא לא מדובר, אבל הוא משאיר אותי תלוי, הוא משאיר אותי בבין לבין. שלום עליכם, שבוע טוב. זה משאיר אותי בבין לבין, שבוע טוב. כי משהו בתוכי עדיין לא בשל. אחד מהפירושים של המילה גמור זה בשל. משהו בתוכי עדיין לא בשל להצליח להגיד הדבר הזה הוא רע לי. הוא לא עושה לי טוב. הוא עושה לי לא טוב. ואני נפרד ממנו. אני יכול להיפרד ממנו ברמה של מוות. אני יכול שזה לא יהיה חלק מהחיים שלי. יש הרבה דברים שרע לי איתם, אבל כששואלים אותי באמת בצורה כזאת בולטת, בצורה כזאת ברורה, תגיד, אתה מוכן שזה לא יהיה חלק מהחיים שלך? אתה יכול לחיות בלי הדבר הזה לחלוטין? אז פתאום אתה תמצא את עצמך מגמגם, מהסס, אומר רגע, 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 שנייה אחת. כל הסיפור הזה זה מקסים מה שאתה אומר, אבל תן לי קצת זמן. למה? כי זה לא רשע גמור. פלא גדול. רשע גמור זה רשע שהוא בשל כבר להיות רשע. אני יכול להגיד, וואו, אני יודע בפה מלא שזה לא עושה לי טוב. אני בוחר בזה שזה פשוט לא משרת אותי יותר. אני מוכן להיפרד מזה לחלוטין. צדיקים גמורים זה בעצם חלק שאני אומר, אני מוכן לאמץ את זה לחלוטין. זה מגיע מהכיוון השני. איזשהו רצון מסוים שאני רוצה המון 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 זמן, אבל אני עדיין לא בשל איתו. זאת אומרת שאני אהיה כנה עם עצמי עם נקודה עמוקה, אני אראה שיש לי צד מסוים שהוא עוד לא בשל בתוכי. למעשה, הרבה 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 חלקים מהחיים שלי הם מונחים במקום שנקרא הבינוני. המקום שהוא בין לבין. הבינוני זה החלק שהוא עוד לא התבשל לאף אחד מהצדדים. מבחינה מסוימת, הבקשה שלי כלפי החיים זה שיהיה לי כמה שיותר מקומות שמתבררים לי בין הצדיק הגמור לבין הרשע הגמור. זאת אומרת, דברים שהם ברור לי איתם, שיש לי את האומץ להגיד זה טוב לי וזה הולך איתי, וזה רע לי וזה לא הולך איתי יותר. שלום עליכם, שבוע טוב, נשמה. איזה זכות. כיף לראות אותך. זה היכולת שלי בעצם להבין, זה חלק עצום מהאומץ שלי להצליח להסתכל על כל מיני דברים. שלום עליך אחי. אם זה כבר לא עושה לי טוב, הרבה מהפניות שיש לי בחיים מחרסמות לי את הלב מתוך מקום שאני נמצא במקום שהוא לא טוב לי. אבל הוא לא מספיק רע לי כדי שאני אעזוב. ואז אני אומר לעצמי, אוקיי, אוקיי, טוב. מצד אחד זה לא טוב לי, רע לי פה, אבל לא מספיק רע לי. אז מה אני אעשה? אני אחכה שיפטרו אותי. אולי שיכתבו עליי בעצם, אולי שאני אהיה הרשעים הגמורים ויכתבו עליי ל... מיטה מהמקום הזה.
נמצא במערכת יחסים שלא טוב לי בה, אבל מצד שני לא מספיק רע לי בה כדי לקום וללכת. זה אומר, טוב, אני פשוט אטריד את הבן אדם שלידי עד שיגיד לי שזה לא מתאים. ואז אני אבין שנעשה ברור, איזה יופי. אתה יודע מה, אפילו אל תתקשר אליי, שלח לי אס-אמס, אני אסתדר, להסתפק בזה. בכל מיני מערכות יחסים, שאני עוד לא הצלחתי להגיד לעצמי, לגמור עם עצמי, להתבשל עם עצמי, אם זה טוב לי, אם זה רע לי. בעצם הבקשה שלי הגדולה זה, שאם זה טוב לי, אני נשאר. אם זה רע לי, אני הולך. יש הרבה מצבים שבתפיסת החיים שהייתה לי ראיתי שהדבר הזה הוא לא מתאים לי. אבל כשהצלחתי לשנות את תפיסת החיים שלי, אז פתאום ראיתי שמשהו שם השתנה. שמשהו בעצם עלה מקצה לקצה. משהו בזווית הראייה שלי, הוא השתנה והפך לי את המציאות לטוב. יש את הרשעים, יש את הצדיקים ויש את הבינוניים. הבינוניים, ככה כתוב במדרש, תלויים ועומדים עד יום הכיפורים. המצב שבו אני תלוי, זה גם מצב שחשוב לי להיות בו. זאת אומרת, יש שני מצבים אידיאליים מבחינתי שבהם אני יכול להכריע. בהם אני יכול להגיד לעצמי, זה טוב לי, אני נשאר. זה רע לי, אני הולך. זה בקשה גדולה כלפי החיים, שבהרבה מקומות, כשאני מצליח להיות מספיק באומץ, אני יכול לגלות את התשובה הזאת. הרבה פעמים אני מגלה שכבר הדבר עצמו, הוא נגמר לחלוטין. אני לא צריך שהבן אדם הזה יכתוב אותי לחיים או למוות. אני יכול בעצמי לכתוב את זה, תודה. גם הקדוש ברוך הוא בראש השנה, כשהוא כותב אותי בספר החיים, אז הוא מצפה שאני אהיה חלק מהכתיבה הזאת, שגם אני אהיה שותף לכתיבה הזאת. ספר החיים באיזה תחום? איזה בקשה יש לי מהחיים של עצמי לשנה הזאת, אבל לא בקשה מצד רצון, אלא מצד מה שאני באמת יכול להכיל ורוצה להכיל באמת שלי. זאת אומרת, יש פה איזה מחקר מאוד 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 כנה ואמיתי שאני מבקש לחקור עם עצמי. מעבר לרצונות שאני רוצה, אני באמת רוצה לברר באיזה מקומות אני גמור, באיזה מקומות התבשלתי בהם. עברתי איזושהי בשלות עם העניין שאני מוכן בעצם לראות, להכריע שמה, אם אני חי או אם אני מת, אם אני עם זה או אם אני בלי זה, מצידי. פלא גדול. ויש את המצב שנקרא בינוני. מצב שנקרא בינוני זה מצב של בין לבין. זה מצב שאני מזהה שאני לא מצליח להכריע כי אני לא בשל במקום הזה. אלה המצבים, המקומות בחיים שהם פשוט מחרסמים אותנו וגורמים לי לא להיות חי בעצם בכל התקופה הזאת. אני אומר, כשאני אגיע כשהדבר הזה ישתנה אז אני אוכל להכריע. בינתיים אני נמצא באיזו המתנה מסוימת שהיא מתסכלת אותי, שאני צריך להתבשל בה. המצב של הבינוני הוא קצת כמו מצב של בין לבין, קצת כמו מצב של עיבור, שאני רוצה להיוולד, שאני רוצה שמשהו יקרה איתי. המצב הזה שנקרא בין ראש השנה ליום הכיפורים, יום הכיפורים הוא גם נקרא שנת היובל, פעם ב-50 שנה, שנת היובל קורית ביום הכיפורים, שאז העבדים משתחררים והנחלות חוזרות. זאת אומרת שיום הכיפורים יש לו צד מסוים של יום השחרור הלאומי, ממש ככה, יום של שחרור. אנחנו לא חווים תמיד את יום הכיפורים כיום של שחרור, אבל במהות זה יום שיש בו אלמנט מאוד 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 גדול של שחרור. פעם ב-50 שנה זה נקרא שנת היובל. שנת היובל זה עבדים שהם היו עבדים לעולם, הם משתחררים בשנת היובל. וככה כתוב עליהם. הם גם עוברים בתקופה הזאת קצת כמו הבינוני.
אני מקריא פה משהו ש... מראש השנה ועד יום הכיפורים לא היו עבדים נפטרים לבתיהם, ולא משתעבדים לאדוניהן, ולא השדות חוזרות לבעליהם, אלא עבדים אוכלים ושותים ושמחים, ועטרותיהם בראשיהם, כיוון שהגיע יום הכיפורים, תקעו בית דין בשופר. נפטרו עבדים לבתיהם, וחזרו השדות לבעליהם. פלא גדול. פלא גדול. איזה פלא. מדהים. זאת אומרת שהזמן של ראש השנה ועד יום הכיפורים, זה זמן של המתנה. העבד הוא כבר לא משועבד לבעלים שלו, ומצד שני, הוא כבר לא, הוא עדיין לא יכול לחזור לבית שלו. אז מה הוא עושה בעשרה ימים האלה? הוא תלוי ועומד, הוא ממתין. אבל הוא מלמד אותנו איך להמתין העבד הזה. פלא גדול. הוא אוכל ושותה ושמח ועטרותיו בראשו. פלא גדול. כן, יש לנו מציאות מסוימת שאנחנו בהרבה הרבה הרבה דברים... אני יכול לראות שאני לא צדיק גמור ואני גם לא רשע גמור. אני פשוט בנקודה שאני בהמתנה. אני בהמתנה, וההמתנה הזאת היא הנקודת הבחירה שלי בכל מציאות של המתנה. היא לראות איך אני עובר את תקופת ההמתנה הזאת. האם אני בינתיים חי אותה בלי לחיות? או שאני מצליח דווקא לזהות שההמתנה הזאת זה הנקודה שכרגע אני נמצא בה. בכלל היכולת של לראות, לזהות את המצב ולפענח אותו, זה עושה לי המון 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 ריפוי. שלושת הספרים האלה הם לטובתי. אין אף אחד מהספרים האלה שהוא לרעתי. כל אחד מהספרים האלה הוא תפקידו להביא איתו איזשהו ריפוי לחלק אחר בנפש שלי. יש לי חלקים מסוימים שאני חייב שהם יפסיקו להיות בחיים שלי. יש דמויות מסוימות שאני פוגש אותן ואני אומר, אני כבר לא יכול שהדמויות האלה הם יהיו בפריים שלי השנה הזאת. אין מצב שזה יהיה בפריים שלי. לא יכול להיות. ואם באמת אין מצב, אז אני יודע שאני יכול לכתוב את זה למיטה. אני מוכן שזה לא יהיה חלק מהאישיות שלי, חלק משגרת החיים שלי. אני מוכן להגיע למצב כזה. כשאני מעיז לגלות שזה המצב שלי, שזה המקום שבו אני מונח, זה עושה לי שקט בתוך הלב ברמה מאוד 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 גבוהה. כי הרבה מהכאבים שיש לי בתוך הלב, זה החוויה שאני לא נמצא במצב שלי. זאת אומרת, אני לא מצליח לפענח את המצב שלי, ואני נלחם בו. אני נלחם במקום שבו אני מונח, אני נלחם באישיות שלי, אני נלחם בקצב שלי, ואני נלחם במצב שלי. היכולת שלי להבין את המצב היא היכולת שלי לעמוד בראש השנה באהבה. באהבה. אני מבקש להגיע לראש השנה מתוך מקום שהוא לא מפחד, שהוא אוהב. שהוא קודם כל אוהב את עצמו. והוא לא מפחד מלאהוב את עצמו. שהוא אוהב את החיים והוא לא מפחד לאהוב את החיים. שאוהב את המצב שלי כמו שאני נמצא עכשיו, בלי שאני מצליח לתקן את המידות שלי, בלי שאני מצליח לתקן את המצב החיצוני שלי, בלי שאני מצליח לתקן את כל החלקים האלה. זאת אומרת, היכולת שלי לעמוד בראש השנה, זה להבין כל מצב איפה הוא מונח. כל חלק בנפש שלי הוא מונח באחד משלושת הספרים האלה. חלקים מסוימים נמצאים במקום, שהם באמת, באמת חלקי חיים, שאני קולט, וואי, פה זה נקודה שאני ביררתי, ואני באמת חי בנקודה הזאת, זה נקודה שטוב לי בה, שאני בברכה בה, שאני מרגיש שאני מעמיק בה, שאני מרגיש שאני מצליח לחבר שם שמיים וארץ, שזה נקרא בעצם נקודה של צדיק, ככה בזוהר הוא מפרש, דאחיד בשמיה ובארה, שמצליח לאחוז גם בשמיים וגם בארץ. זה נקודה שבה אני חי. צדיק, הוא נקרא אדם חי. בנקודה הזאת אני חי, בנקודה הזאת מתחבר לי איתה גשמיות ורוחניות. אני בעצם לא מנותק בה, אני בקרקע, ומצד שני אני מקבל שם איזושהי הזרמה של חיים. אני יכול לגלות את זה לפעמים בעבודה מסוימת שאני עובד, אני יכול לגלות את זה בקשר מסוים עם חבר,
אני יכול לגלות את זה בתחביב מסוים שגיליתי, אני יכול לגלות את זה בכל מיני דברים שאני מצאתי על עצמי במהלכים מסוימים של החיים. אני אומר, זה חלק שהוא, שאני כותב אותו לחיים. לא יודע מה הקדוש ברוך הוא יכתוב אותו, אבל אני ניגש מתוך מקום שהספר הזה אצלי, אני כבר כותב אותו לחיים. אני יודע שהמקום הזה חי. מקום שמח, מקום שטוב לו, מקום שהוא מתקדם, שהוא מעמיק, שהוא פורה, זה נקודה שנקראת צדיק. יש מקום שאני אני פותח אותו, ואני אומר, רגע, אני עושה את הדבר הזה כבר 20 שנה. זה היה מדהים בהתחלה. אבל זה כבר לא מדהים, זה מת. זה כבר 5 שנים מת. מין קשר נוראי שאני נפגש עם חבורה של אנשים שאין לי מה לדבר איתם, כל שבוע ביום חמישי באיזה בית קפה, בגלל שהיה לנו איזה מין מסורת כזאת שהחלטנו לפני 800 שנה. ולא אמרנו בלי נדר. אנחנו מדברים על אותם דברים, ואני כבר המשכתי הלאה, אני כבר לא מדבר את הדברים האלה, רק עם האנשים האלה. זה מת. יאללה, די, זה כבר מת. תכתוב את זה למוות. זה לא עושה לך טוב, זה לא קשור לחיים שלך. זה לא חלק מהמציאות שלי, אני יכול להיפרד מזה. ויש מקומות שבהם אני בבין לבין. אין לי את הבחירה להגיד מתי אני בתוך הבין לבין, אבל יש לי את הבחירה לזהות מתי אני בבין לבין. כשיש משהו שאני רוצה, ואני עוד לא מצליח להשיג אותו, אני נמצא בו בבחינת בינוני. אני עומד ותלוי. אני עושה כל מיני פעולות, אבל אני עדיין באיזושהי סוג של המתנה, כי עוד לא מצאתי, גם אם אני אהיה בהמתנה שהיא עושה השתדלות, גם אם אני מחפש מקומות עבודה, גם אם אני מחפש תחביבים, וגם אם אני מחפש את הזיווג שלי, אני מבין שאני בנקודה שהיא בבין לבין. והנקודה הזאת היא שבבין לבין היא מבקשת ממני להכין את הכלים שלי לשחרור, לאכול ולשתות והתרותיי בראשי. ברגע שאני מצליח להבין שאני בבין לבין ואני מבין שזה המצב, אני יורד מעצמי בתחום הזה. אני מבין שיש פה איזה נקודה שאמורה להיוולד. נקודה של יובל. ואני כרגע צריך להמתין לה. אני כרגע צריך להכין את עצמי ללידה הזאת, ואין לי בידיים שלי איך לעשות זירוז לידה בדבר הזה. זאת אומרת, זה מין דבר שהולך לקרות כשאני אוכל להשתחרר. כרגע ההכנה הכי טובה שיש לי, ככה ההכנה הזאת שמומלצת פה לפי הרמב״ם, זה אוכלים ושותים ועטרותיהם בראשיהם. זאת אומרת, אני מנסה לראות איך כרגע אני מקבל את כל הטוב ששייך לי לקבל מאותה סיטואציה. פלא גדול. בכל סיטואציה שאני נמצא קיים בה טוב וקיים בה לא טוב. החלק הטוב שאני, החלק שאני רוצה בעצם כבר להמשיך הלאה, זה החלק שהוא בעצם מגלה לי שכרגע לא טוב לי. יכול להיות לי יותר טוב, ולכן אני רוצה להפסיק את המצב הזה שאני נמצא בו עכשיו. לצורך העניין, אני מזהה שכרגע אני בין עבודות, ואני עוד לא מוצא עבודה שהיא מעניינת אותי. אז אני נמצא במקום שהוא בחוויה שלי, חוויה לא טובה, כשאני חושב על זה שעוד לא מצאתי עבודה. מצד שני, כשאני מסתכל ואני אומר, רגע, עוד לא מצאתי עבודה, אז כנראה שיש לי משהו טוב שאני עדיין מקבל במקום הזה. אני מסתכל ואני רואה שזה שאני בלי עבודה, זה מאפשר לי להיות באיזה מין חופשיות כזאת נפלאה, ואיזה יכולת להיות עם החירויות של בין לבין. ההמלצה של לאכול ולשתות באותה סיטואציה היא בעצם המלצה שאומרת לי, תיקח את הדברים הטובים שיש לך בתקופה הזאת, כי ככל שאני בעצם מקבל את הדברים הטובים של הבן לבן, אני מזרז אותו שהוא יוכל להשתחרר. כי יש לי פה משהו אמיתי לקבל, יש לי איזה מסר אמיתי לקבל מהתקופה הזאת. מסר של ריפוי. כשאני גומר לקבל את מסר הריפוי, אז אני יכול לצאת לחופשי. זה הרגע שאני כבר אומר עכשיו, אני באמת מציתי, זה באמת מאחוריי. אבל זה לא בידיים שלי. בידיים שלי זה להצליח להבין את המצב. להבין שזה המצב ואיתו
אני איתו אני פועל. אני נמצא במקום יותר אמפתי עם הרצונות שלי מול החיים, כי אני מבין שהרבה מהרצונות שלי הם מורכבים, יש בהם משהו מורכב. זה נראה שחור ולבן, זה נראה מאוד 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 שחור ולבן, אבל זה לא כל כך שחור ולבן. הרבה מהשחרור שלי זה להצליח להתחבר דווקא למצב שבו אני נמצא, ומשם אני מקבל הנחיה חדשה לדרך שבה אני הולך להמשיך הלאה. שלושת הספרים האלה נפתחים בראש השנה, אבל ככל שאני בעצם מתרגל את המקום הזה, אז הבירור הזה יכול להפך להיות בירור שהוא גם יומיומי. במקורות מסוימים שאני קולט שאתמול הדבר הזה התאים לי והיום הוא כבר לא מתאים לי. המקום של הבן לבן הוא יכול להארך לו ימים, שבועות, חודשים. ויכול להיות שבדברים מסוימים הוא לא יהיה לי בכלל. היכולת שלי בעצם להצליח לראות באיזה מצב אני נמצא, זה היכולת שלי להתחבר לרגע הנכון. הפרשה הזאת שאנחנו מתקרבים אליה עכשיו, אתם ניצבים, זה מלשון מצב. זאת אומרת, המקום שאני ניצב, זה היכולת שלי לראות את המצב ולהבחן אותו, להצליח להבין את הנקודה שבה אני מונח. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיך, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם וגרך אשר בקרב חניך, לעוברך בברית השם אלוקיך. כשאני בעצם רוצה לעבור בברית, אז כל החלקים שלי, גם החלקים הגבוהים יותר וגם החלקים הנמוכים יותר, הם ניצבים. זה המצב. אני יכול להילחם המקום שלי, אני יכול לכאוב אותו, אבל זה המצב. המצב זה המקום שבו אני נמצא. הרצון הגדול שלי זה בעצם בהרבה הרבה הרבה מקומות, אחד מהאתגרים הכי גדולים שיש בחיים, זה להצליח להיות מונח בתוך המצב. להצליח להיות, לשהות בתוך המקום שבו אני נמצא. להצליח לפרש נכון ולהגיד במילים, פה אני נמצא, ומכאן אני מבקש. זה המצב. יש הרבה דברים שבעצם פולטים אותי לצדדים במקום של המצב הזה, שאני מגלה שהמצב, שלום עליכם אחי, שבוע טוב. שאני מגלה שהמצב הוא המצב שלי, זה רפואה מאוד מאוד גדולה. הרבה מהדברים שבעצם לא מאפשרים לגלות את המצב, זה איך אני רוצה שהחיים שלי ייראו, איך אני רוצה שהחיים יהיו. יש לי איזה רצון להיות במקום כזה וכזה וכזה. האפשרות שלי להתחבר למצב היא אפשרות של רגיעה, שאומרת לי, המקום שאני נמצא זה מקום שאני צריך להיות בו. שלום עליך אחי, שבוע טוב. זה מסר שהוא יכול להיות מאוד מאוד משחרר, וזה גם מסר שיכול להיות מאוד מאוד מעצבן. כי הרבה מהרצונות שלנו, הרבה מהרצונות שלי, אלה רצונות שאני בעצם אומר, אני באמת רוצה להיות במקום אחר, אני באמת רוצה להיות במקום אחר. אבל בפועל אני לא במקום אחר, בפועל אני נמצא פה. וההבנה שכרגע אני נמצא פה היא הבנה שאומרת לי, תוריד את התרמיל מהגב. פלא גדול. זה נקרא ניצב. ניצב זה בעצם אומר, אפילו אם אתה נמצא פה עכשיו לחמש דקות, בחמש דקות האלה תוריד את התרמיל מהגב. פלא גדול. בני ישראל היה להם את התרגול הזה 40 שנה במדבר, להגיע למדרגה שנמצאים ביום האחרון שמשה רבנו חי, למצב שהם ניצבים. הם תרגלו במשך 40 שנה להיות במציאות שכשהם מגיעים למקום הם מורידים את התרמיל מהגב. פלא גדול. הם היו פורקים את המשכן,
הם היו בונים לעצמם את האוהלים, וכל עוד הענן נמצא, אז הם יודעים שהם נמצאים שם. לפעמים הם מגיעים למקום נורא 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 נוח, והם אומרים, וואו, זה מקום שאני יכול להיות בו עכשיו, 50 שנה רק במקום הזה. ואז אחרי יומיים פתאום הענן עולה. בני ישראל היו מסתכלים על זה, נבהלים, אומרים, אנחנו אבל רק הורדנו את התיקים. והיו מקומות שהם הרגישו שהם יכולים להיות שם בקושי חצי שעה, והיו נמצאים שם כמה וכמה שנים, עד שמשהו בפנים היה מסכים להירפא, ורק אז הענן היה ממשיך. היכולת שלי להבין שזה המצב, היא היכולת שלי להיפתח בפני שלושת הספרים שנפתחים גם ככה. אני מתאים את המצב שלי לפי מה שאני רואה שקורה במהלך החיים שלי. זאת אומרת, אני מפרש לעצמי מה חי אצלי בחיים ומה מת אצלי בחיים. איזה מערכות יחסים הן כבר לא רלוונטיות. אלה מערכות יחסים שכבר מתו ואני צריך להשלים עם זה. ואיזה מערכות יחסים הן פשוט חיות ומבקשות את כל הנוכחות שלי בהן. ואיזה מערכות יחסים הן בבין לבין. ושם כשהם בבין לבין, הם מבקשים ממני שאני אהיה שם עם הבין לבין הזה, עם המקום בתוכי שהוא לא יודע, שהוא פתוח לשינוי, שהוא פתוח להפתעה. יש תפילה גדולה בתוך הלב. תפילה גדולה, להצליח לקבל את המצב בכל חלק וחלק ממה שקורה איתי במהלך השנה הזאת. זאת אומרת, היכולת שלי לקבל את מה שקורה איתי בחיים, יכולת שלי לבוא הכי פתוח לשנה טובה. ממש ככה. מה באמת אני רוצה? יש איזה מעשה נפלא שאני אספר לכם. איזה איש אחד, יהודי אחד, הלך באירופה שלפני 200 שנה, הלך ללמד ילדים פעם בעצם היה נוסע, פעם היו עובדים, המקצועות היו בנויים קצת שונה. הוא נסע לכמה חודשים כדי להיות מלמד, ויודע שעוד כמה חודשים הוא יחזור הביתה עם כסף לכל החורף. הוא מלמד את הילדים האלה במהלך של 3 חודשים, מקבל סכום של כסף נאה. הוא שם את הסכום הזה בתוך איזה סק, תופר את הסק הזה מתחת לבגדים שלו, והוא יודע שכל מה שהוא צריך לעשות עכשיו זה ללכת ישירות מהמקום שבו הוא פשוט, מהמקום שבו הוא עבד ולימד, אל הבית שלו. כל מה שהוא אומר לעצמו, אתה לא מסתכל ימין ושמאל, אתה הולך ישר. אתה לא נותן לגנבים לשדוד אותך, אתה לא נותן לאנשים לבקש לך צדקה, אתה פשוט הולך עד הבית בשביל להביא את הכסף הזה למשפחה שלך. וכך הוא הולך בדרך, פתאום הוא שומע באחד מהרחובות, באיזה כיוון, הוא שומע צעקות מאוד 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 איומות, הוא מנסה להמשיך ללכת, אבל הלב שלו לא מאפשר לו, הוא הולך לראות מאיפה הצעקות האלה, והוא רואה שם איזה יהודי שלפני 200 שנה, גם הוא היה יהודי שלפני 200 שנה, אבל יותר קל לראות על מישהו אחר שהוא יהודי מלפני 200 שנה. הוא רואה יהודי שמלפני 200 שנה, חוטף מכות מקוזקים של מלפני 200 שנה, או לא קוזקים, בטח משהו דומה, משהו כזה בן דוד של הקוזקים, מרביצים לו על זה שהוא חייב להם איזה סכום משטרה. אומר להם, למה אתם מרביצים לו? אומרים לו, עזוב, תתרחק מפה, זה לא קשור אליך. הוא אומר, רק אני רוצה לדעת כמה כסף הוא חייב לכם. אומרים לו, 200 מטבעות, בקיצור, זה בדיוק הסכום שהיה לו ככה בחגורת בטן שלו. אומר להם, טוב, תשחררו אותו, הוא מבין שעוד כמה מכות היהודי הזה הולך למות. נותן להם את כל הכסף שיש לו. כן, סיפור רציני. הוא יודע שהוא הולך להגיע אחרי החגים בלי כלום הביתה.
זה סיפור שאני חצי בעדו, חצי לא בעדו, לא יודע מה אני... כי זה רק ממשיך לכיוון הזה. אבל... רק ממשיך לכיוון הזה, הצדיקי הזה. אבל בכל מקרה, זה סיפור מרגש מאוד. בכל מקרה, היהודי הזה מגיע ממש, זה היה בזמן שהוא בין ראש השנה ליום הכיפורים. ביום הכיפורים הוא נמצא באיזה בית כנסת, הוא רואה שהוא לא הספיק להגיע לעיירה שלו, אז הוא נמצא באיזה עיירה בדרך, הוא ישן שם באיזה בית מלון, בלילה הוא חולם חלום, נגלה אליו מלאך. אומר לו המלאך, שמע, מה שאתה עשית אתמול, פשוט פיצחת את כל עולם המלאכים, אף אחד, היו כל מיני מלאכים שנשרפו בעקבות המעשה שלך, מרוב התלהבות, התפוגגו להם פשוט. ואנחנו בהלם, באמת, אתה בן אדם מדהים, אין דברים כמוך. לכן, תבקש איזה בקשה שאתה רוצה, שימו לב איזה בקשה שאתה רוצה, תקבל לשנה החדשה. אז מיד אתה אומר, טוב, תסדרו אותי כלכלית בכל הסיפור הזה, כי אני בעצם... אבל זה לא היה הכיוון, זה גם כנראה חלק מהמסר שסיפור מלפני 200 שנה, והוא אמר להם, אני רוצה לטעום את הטעם של התפילה בעולם המלאכים. פלא גדול. אמר לו המלאך, אמר לו, אני רוצה לטעום את הטעם של התפילה של יום הכיפורים, כמו שהמלאכים טועמים את התפילה הזאת. זה מה שהבן אדם רוצה. כנראה שכשאתה בתוך חלום, אתה גם לא יכול לשקר, אתה לא הולך עם מחויבות וכל הדברים שאתה אמור לבקש, אלא באמת עם מה שאתה רוצה, וזה באמת מה שהוא רצה. אמר לו המלאך, קיבלת. מגיע יום הכיפורים, והוא מגיע לתפילת כל נדרי, והוא פשוט עוצם את העיניים, והוא שומע ניגון נפלא. הניגון הזה הולך ככה, תשאלו מאיפה אני יודע את הניגון הזה, אז התשובה היא שהרבי מלובביץ', הוא הסתגר בערך ככה מספרים, שהוא הסתגר בחדר, עד שגילו לו משמיים את הניגון הזה. שטעם אותו יהודי באותו קול נדרי. הניגון הזה הולך ככה. נא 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 כך הוא שומע את הניגון הזה, והוא עומד ופשוט עוצם את העיניים ושומע את הניגון הזה. ואז הוא מרגיש איזו דחיפה בכתף שלו, פותח את העיניים, רואה את השמש של בית הכנסת, אומר לו, שמע, לא נעים לי להפריע לך באמצע הניגון הזה, באמצע הניגון, לא נעים... הוא לא אמר לו באמצע הניגון. לא נעים לי להפריע לך באמצע זה שאתה נראה לי מאוד מאוד מרוכז, אבל ממש ממש אני מתבייש להפריע לך. אומר לו, בסדר, מה קרה? אומר לו, פשוט אני רוצה לנעול את הבית כנסת. אומר לו, מה, אתה רוצה להגיד שאני עמדתי פה כל התפילה של ערבית? אומר לו, לא. אתה עמדת פה כל התפילה של ערבית ושחרית ומוסף ונעילה
איזה זוחל שהצטרף, ומוסף ונעילה, ומנחה ונעילה. אתה עמדת ככה 26 שעות בעמידה כזאת, אז הוא הבין שהוא שמע את התפילה שהתפעלו אותה בעולם המלאכים. פלא גדול. יש לנו תפילה עמוקה לצאת לשנה הזאת מתוך אמון. אמון, אמון בקדוש ברוך הוא, ואמון בנו, אמון בכל אחד ואחת מאיתנו. אמון עמוק במצב שאנחנו נמצאים, במקום שאנחנו נמצאים, שמחה מתוך המקום שאנחנו נמצאים, כי בעצם אני מבין שהיכולת שלי לצאת ממצב למצב זה רק בהכרה של אותו מצב. היכולת שלי למצות מצב זה רק כשאני אכיר בו. כל עוד אני נמצא אפילו 20 שנה באותו מצב ולא הסכמתי להכיר בו אפילו רגע אחד, אני עוד לא יכול לעבור למצב אחר, כי אני עדיין נמצא באותו מצב. יש לנו את התפילה העמוקה להיות ניצבים כל אחד ואחד במקום שלו, בנקודה שהוא נמצא בה. זה מדהים לרצות, וזה דבר נורא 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 יקר לרצות, אבל אני גם רוצה, אבל אני גם כרגע חי, ואני לא מזלזל באף רגע חי שאני חי בו.